עולם של אורחים חדשים. אחרי 2 ארוחות חג, שבוע של מצות ועוד מעט גם מופלטות, הגיע הזמן לשלם את המחיר. איתנו רונן ששון, בעלים של מכון הכושר גוף ראשון. אהלן, מה העניינים? חג שמח. בוקר טוב, אני רוצה להצחיק מישהו, אז אני אומר בוקר טוב, חג שמח, כן. כן? למה אתה רוצה להצחיק מישהו? זה משהו בינך לבין כן, עצמך? כן. הבנתי. תגיד, אכלתי אתמול 2 מופלטות, כמה זמן אני צריכה ללכת על ההליכון? כמה קלוריות זה? את יכולה להגיד לי? תגיד לי אתה, לא יודע, תגיד 1,000 קלוריות? אני הייתי אומר, בתחושה שלי, את צריכה ללכת, או הייתי אומר לרוץ איזה 40 דקות. אפשר מונית במקום לרוץ? לרוץ למונית. איך? טוב, תקשיב, ברצינות, זה לא מצחיק. הקיץ מתקרב, צריך להכין את הגוף. איך אתה עוזר לי להגיע לקיץ חטובה? תראי, זה אפשרי להגיע לקיץ חטובה. את יכולה לבוא ולהתחיל להתאמן, להגיד ממחר בבוקר, אפילו אם תישארי בתזונה שאת היום. רק תתאמני יותר. אבל אומרים שתזונה היא מרזה, לא הרוב זה תזונה. אבל אני אומר, זה דלי. כאילו, צריכה להוציא לפחות כמו שאת מכניסה. זאת אומרת, את יכולה להישאר באוכל שלך, רק תתאמני יותר. או תאכלי פחות, וזה יהיה אותה תוצאה. הכי טוב זה גם וגם. לאכול פחות ולהתאמן יותר? הייתי אומר אפילו לא לאכול פחות, הייתי אומר לאכול בריא. לא להיות רעבים. המאמנים המקצועיים הם אוכלים כל 3 שעות, לפי הספר, הם לא רעבים. משהו קטן, כל 3 שעות. לא בדיוק קטן, אבל אתה יודע, זה שאלה מה אוכלים. אם אוכלים לחם או אם אוכלים מופלטה, יש הבדל גדול לאכול סלט עוף. עם סלט בפנים ובלי לחם, זה גם משביע וגם טעים וגם נעים. כן, אבל יש אזורים בגוף שלא משנה כמה כושר שתעשה, הם לא... נו, איזה? תגידי לי איזה. יש אצל נשים, אני יודעת, יש כאן את הצדדים האלה. כן, גם אצל גברים. נכון? אני לא יודעת, לא הייתי גבר אף פעם. כאן, ויש את הירכיים, פוחס, מה שנקרא. זה בדיוק הקטע הכי קשה. נכון? וכדי להוריד אותו זה הכל עניין של פעילות אירובית. זאת אומרת, ותזונה, יותר תזונה. ויש פה סיכון מסוים. לא מכשירים? לא יעזור הרבה, מכשירים זה יותר חיטוב והכל, אבל גם מעצם העובדה שאת עושה מכשירים זה אירובי בעצם, את מתנשפת, את נחה, יש פה פעילות. ובכלל, זה שאת עושה מכשירים זה כל המודעות לגוף, אם זה ריצה... יש אימון כוח ויש אימון של שרפת קלוריות. אירובי ואנאירובי. האירובי זה שרפת קלוריות יותר, שזה ריצה, הליכה, אופניים. אופניים, כל הדברים האלה. יש את המכשיר הזה. ריצה בים גם. זה שהוא נראה לי... כן, את הקרוס טריינר. כן. כן. לא משנה מה שתעשי, כך שהלב יעבוד, שהמשאבה תעבוד. ותאכלי נכון, ואז את תרזי. והדבר השני זה לעצב, זה שרירים. את יכולה לעשות את זה במה שאת אוהבת, איפה שאת מתאמנת, שאני לא אגיד את השם, או לעשות את זה בכל חדר כושר אחר, שזה יכול להיות מכשירים. ואת יכולה ללכת לשיעורים של פילאטיס, או פיטבול, או יוגה. יוגה זה נהדר. יוגה זה נהדר. לי למשל יוגה זה יותר קשה מלרוץ 10 קילומטר. נכון, כי צריך להיות גמיש ולהעריך שרירים, וצריך להיות ממושמע עם עצמך. ולבוא בזמן. ולבוא בזמן, כן, לא יכול לחזר, וכלב מביט לבעלה, כלב מביט למטה, זה... איך אני מחזיקה מעמד? כי כולנו מתחילים, כולם נרשמים, ואחרי 3 חודשים בממוצע, ביי. זו שאלה הכי טובה, כי גם לדעתי האישית וגם בניסיון שלי, כי אני אמרתי את זה, אני לא מדריך כושר, אני לא מאמן, אבל אני בעלים של חדר כושר, ואני חי בחדר כושר, אפשר להגיד. והשאלה איך מתמידים, שזה בעיניי הדבר הכי חשוב. כשבאים אליי, אני רוצה להיות חתיכה או חתיך לקיץ, אז אני אומר, אוקיי, זה אפשרי, אבל זה לא אפקטיבי, זה לא שווה. אז זה צריך להפוך לאורח חיים. האימון, הבריאות, זאת אומרת, אני יודע מבחינתי, אני במקצוע סוכן ביטוח, ובשנים האחרונות עשיתי סוג של הסבה, ואני עובד בחדר כושר. אז זה גם מספק מזה שיש את התרומה לאנשים, וגם אני אישית, איך שאני מרגיש, איך שאני מסתכל במראה, ואני אומר, זה בן אדם אחר, זה מהאימונים. כמה זמן עד שאתה רואה תוצאות כדי להמשיך? את התוצאות אפשר לראות בחודשיים, למשל אם תקחי מאמן אישי או משהו, אבל אני אומר שזה לא צריך לראות את התוצאות מיידיות, צריך להפוך את האימון לאורח חיים. לאורח חיים. כמו שאת קמה, שוטפת פנים, צריך שיניים, את צריכה לקום כל יום או 3 פעמים בשבוע ללכת לאימון שאת אוהבת אותו, ולעשות את זה ותקבלי את התוצאות. שכנעת אותי. 2 מופלטות ואני באה לזה. תודה רונן. הטאג'ין, המגשים, הכוסות, אי אפשר.